שחור לבן, אנחנו בעוד שבוע של גבורה מעולה בכאב. כמעט כל בוקר נפתח אם מותר לפרסם ולשדר תוכנית פוליטית בשבועות כאלה. זה עניין בעייתי, לשדר את זה עם מזווית חרדית זה קשה אפילו יותר. יש תחושה, ואני רואה כאן שמדי שבוע אנחנו מנסים להביא חברי כנסת מיהדות התורה, הם פשוט לא באים, והתחושה היא שכחרדי אין לך מה לומר. ואנחנו בכל זאת ננסה לדבר כאן על זה, על הנושא הזה, שהרבה חרדים, גם חברי כנסת, בורחים לדבר עליו. איתנו באולפן שניים, אלי אדלר, קצין במילואים ואסטרטג חרדי, מוסר הרצאות בתחום הזה. שלום. ואבי רבינה, שלום לך, ערב טוב. בהמשך יהיה כאן גם השר מיכאל מלכיאלי. בשס מדברים, אבל נפתח איתכם. ואני רוצה קודם כל, אתם יודעים מה, בואו נראה מה אומר היום הגאון רבי משה הלל הירש, בעצם מנהיגה הרוחני, אחד משני מנהיגי הרוחניים של דגל התורה, בנושא הזה של הגיוס וההתייצבות כן או לא של בחורי הישיבות. אתם עריקים, מותר לכם להיות עריקים, למיצו להיות עריקים, בגלל זה שמוכרח להיות ישיבה בוחן בארץ ישראל. וזה החיזו שלכם, תדעו את זה, שהקיר מארץ ישראל תלוי בכם, שאתם תלמדו לעלות בתוירה בירושמיים ומידיוס טויבס וחסד. זה, וזה תלוי הכל הקיים של ארץ ישראל. וחוש ברוך הוא יעזור לכולכם לדעת את זה. אלי, בוא קודם כל אני אציג אותך למי שלא ראה אותך עד היום על המרקע. רב סרן במילואים, חרדי, הרדקור חרדי, בוגר ישיבת חברון. איך אתה מתייחס לאמירה כזאת? ואתה מגיע, אתה גר גם בעיר חרדית, בעיר אלעד, ומתפלל בבית כנסת חרדי. איך אתה עם הזהות המורכבת שלך אוכל אמירה כזאת? אז ככה, היות והרב משה הלל הירש, שליטה שהוא אחד מגדולי ישראל, בוודאי אלה שמובילים היום את החברה הליטאית, הוא אדם מאוד מאוד פרגמטי, מחובר למציאות. והדוגמה המובהקת ביותר הייתה לא מזמן, בשבעה באוקטובר, איזשהו כנס שהוא, כמי שמשתמש בתאריך עברי בלבד, לא היה מודע לכך שזה נופל על תאריך לועזי. אז בפתיחת הכנס הוא עצר את הכל והתנצל בפני משפחות החטופים והנופלים והנרצחים. בעצם שיבש למארגנים את התוכניות. כל האירוע, נכון. כן, כלומר הוא אדם שבהחלט בעל אחריות, יש לו אחריות ציבורית, הוא מבין שעל כתפיו הרחבות מאוד, האחריות הציבורית הוא יושבת. אז שאני ראיתי, אז מה זה אומר שהוא בוחר להתבטא כך ועוד להוציא את זה החוצה? אבל רוצים לתת הוראה פנימית לבחורי הישיבות, יש דרך לעשות את זה. השאלה מצוינת. אני רק רוצה להזכיר שלפני שבועות ספורים, שלושה שבועות בערך, הוא אמר בשיחה שצולמה עם אדם מאוד מפורסם, דוד אגר, שהוא התומך הגדול של נצח יהודה, הוא אמר לו במפורש, כל מי שלא לומד תורה בישיבה או בכולל, צריך להתגייס לצבא. כלומר, יש לנו פה שתי אמירות מפורשות מאותו אדם. אז למיעוט הבנתי, וקטונתי מלדבר לגדולי ישראל, אני מבין שבתור אדם שבאמת יש לו כתפיים רחבות והאחריות יושבת על כתפיו, הוא למעשה משדר למערכת כולה, רבותיי, ודאי שהצבא צריך לוחמים הרבה יותר, ודאי שהציבור החרדי צריך להשתתף, תיקחו בבקשה את כל אלה שאינם לומדים תורה, את אלה שלומדים תורה תעזבו בשקט. למה? כי עליהם מוטל העול והנטל של התורה מגנה ומצלה, שזה שותפות במלחמה. כל אותם לומדי תורה רואים את עצמם כמשרתים בשירות לאומי, בהגנת העם, המולדת והצבא והחיילים. כמי שמתנדב היום במילואים, אתה חי גם את האמירה הזאת? לגמרי. כשאתה מגיע לעיר החרדית אלעד היום, עם כל האווירה הטעונה מסביב, אתה נאלץ להוריד את המדים. לא, חלילה וחס, אני מסתובב עם מדים. אני מגיע עם מדים, לא מוריד אותם, נכנס לבתי כנסת, הכי מיינסטרימים שיכולים להיות. הן בתי כנסת ליטאיים, הן ספרדיים והן חסידיים, ומתפלל שם עם מדים, ולא רואה שום בעיה ולא נתקל. יתרה מזאת, אנשים אומרים לי, מדי פעם, יישר כוח על מה שאתה עושה. גם היום? כן, במהלך המלחמה עוד שברתי את היד. את היד ואנשים ניגשו ואמרו לי רפואה שלמה. זה לא דבר שקורה לכל אדם ששובר את היד. אבי, יכול להיות ששברו את הראש כאן חברי הכנסת החרדים, ויכול להיות שמה שאנחנו שומעים מהמנהיג הרוחני הפרגמטי מבין השניים של דגל התורה נובע מכך שהתחושה גם אצל ההנהגה הרוחנית שהפוליטיקאים שלהם כאן בכנסת לא מספקים להם את הסחורה, לא מביאים הסדרה שהם היו רוצים לחיות איתה, כי אלי מציין שהוא עצמו אמר לפני שבוע, מי שלא לומד שיתגייס, אבל הם רואים שאין הסדרה, וזה מגיע לבחורי הישיבות עצמם.
אז בוא ננסה פרקטית להבין מה קורה שם. בוא נתחיל מה שאתה אומר על ההנהגה הפוליטית, ואני אתייחס גם לפתיח שלך. אני חושב שבימים כאלה, שבועות כאלה, שההנהגה הפוליטית החרדית שותקת, זה לא לשם כך נשלחה. לא משנה אם תקשורת חרדית, או תקשורת כללית, או בתוכנית שלך. אני חושב שגפני, דרי וגולטנוף, כמי שבחרו בהם מאות אלפי אנשים, היו צריכים להתייצב דווקא בשעות הקשות הללו, דווקא בשעות... גולטנוף עוד מצטער על הרעיון שהוא נתן למקור ראשון בערב חג. אתה יודע מה? אני חוזר בי, שגולטנוף ישתוק. כולנו מצטערים. אבל שדרי וגפני יצאו לציבור, וידברו, אני לא מבין מה זה השתיקה הזאת. דבר שני, לגבי הגאון הרב משה לירש, מנהיג חרדי, אבל יש מה לדבר, אפשר, יש מה לומר, לאמא. לאבא שעולה היום ואומר על הרב משה לירש, איך אתה אומר מצווה להיות עריק, דיבר על הבן שלו, אתה יודע, אמירות מאוד... תראה, השעה היא קשה, אבל האמת צריכה להיאמר. בסוף צריך לזכור, הם לא מייצגים, הם אמורים אולי גם לייצג את אותה אמא שהבן שלה נפל, אותם מאות אמאות, לא אמא אחת. אבל כשמדברים לציבור שלהם, שהסבירו מה קורה כאן עם חוק המעונות, עם הכספים, עם הגיוס, מה אנחנו עושים במה שהגדרתם בתחילת הקדנציה כציפור הנפש, איפה זה עומד, למה שום דבר לא מתקדם, למה אף הבטחת בחירות שלכם שלשם כך נשלחתם לא קוימה, אני חושב שלציבור מגיע את ההסבר הזה. ולגבי המנהיג החרדי הגאון הרב משה לירש, אני חושב שדווקא התפיסה הזו שהוא נחשב וקרוי ברחוב כפרגמטי או כמתון, לא משנה מה, זה מה שגורם שגם אמירות שנחשבות אולי קיצוניות יתקבלו הרבה יותר בהבנה, אולי גם בציבור הכללי, כשהוא אומר מצווה להיות עריק, אגב, למי הוא אומר את זה שם בסרטון? הוא אומר את זה לבחורים מהיישוב, מישיבת איטרי, בחורים שקיבלו כבר צו ראשון והתייצבו לצו ראשון. וחלקם, נגיד, זה חבר'ה שבאים מבתים שהם לא חרדים הרדקור, והערים שלהם אומרים, אנחנו לא רוצים, גם לנו כהורים קשה לראות פתאום את הילד שלך שהוא עריק, כשאתה מרגיש בעצמך... לא רק זה, ראיתי הרבה התלהמות ברשתות החברתיות, לפעמים זה נראה אולי בצדק סביב הדברים הללו. אתה יודע, לפעמים כדאי לרדת לניואנסים ולהבין למי הוא אמר, מתי הוא אמר. הרי הזכיר פה אלי אדלר לפני שבועיים רק, היה אצלו דיוויד אגר, והוא אומר לו, מי שלא לומד צריך להתגייס, שזה אמירות שאפילו מנשיא מועצת חכמי התורה לא נשמעו, אולי נשמעו אמירות הפוכות. דיוויד אגר, למי שלא יודע, הוא פילנטרופ אמריקאי ששם את מרבית התקציב על על נצח יהודה. נצח צבא יהודה. נתן אולי 5% מסך כל התקציב בשנים האחרונות. ונדבר עם מלכיאלי באמת מזווית של נציג ציבור. אתם לא נציג הציבור חרדי, ואני רוצה לשאול אותך אלי, ואתה שנים מלווה את התהליך הזה של גיוס החרדים, ישבת באחת הוועדות גם, שהקים אני חושב בני גנץ. באווירה הנוכחית היום, יש בכלל סיכוי שאנחנו אחרי המלחמה נראה משהו אחר, יש סיכוי לאיזשהו תהליך שמי שלא לומד יתגייס, והשאלה אם זה בכלל צריך להגיע דרך חוק, או שהצבא צריך פשוט להתחיל מהשטח, מלמטה, להביא את האנשים, לבדוק מי יכול, ולא באמצעות צווים, אלא באיזשהו איתור. לקחת אולי חבר'ה שמכירים את המגזר, שיבדקו מי מוכן לבוא, ואני מבין שיש חבר'ה שמוכנים לבוא, אולי אתה תוכל להרחיב בנושא הזה, ולהתחיל את כל הסוגיה הזאת בלי חוק בכלל. ככה, השאלה הזו היא מאוד מאוד מורכבת, והתשובה עליה ארוכה, אני אשתדל לתמצת מאוד. קודם כל, אם מישהו היה שואל אותי, כמו שאתה עושה עכשיו, הייתי אומר, קודם כל צריך להוציא את זה מהידיים של הפוליטיקאים, משני הכיוונים, כי שני הזרמים, אלה שבעד ואלה שנגד, לא משנה בעד ונגד מה, כי כל אחד הוא גם בעד וגם נגד, הם למעשה רוכבים על הסיפור הזה בדרכם אל הקלפי. אני לא בטוח שהם מחפשים פתרון, הם רוצים אולי לרכב את זה. גם הפוליטיקאים החרדים, הם קטן להם פתרון והם קופצים עליו. אנחנו מדברים על 76 שנים... היה לי עזר שקדי, אנשים ש... 76 שנים מקום המדינה, הבעיה הזו לא נפטרה וכל הזמן נמצאת וקיימת ולא מצאו לה פתרון. אז אי אפשר להגיד שהם רוצים פתרון. עכשיו ככה, לכן אני אומר, להוציא את הפוליטיקאים מהסיפור הזה, ולראיה, כמו שאמר עכשיו אבי, לדוגמה, רמטכ"ל הטיל אלוף במיל, אליעזר שקדי, לשבת עם ועדה ולגבש איזה שהם החלטות וכיוונים לצורך גיוס חרדים בצורה שהצבא יוכל להתאים את עצמו לחרדים, ויצאו מסקנות נפלאות, ויש לי הרגשה שבעקבות זה קמה החטיבה החרדית החדשה, שלפי מה שמסתמן, לפי מה שאני שומע, היא הולכת באמת לכיוון של התאמה הרבה יותר מוצלחת ממה שהיה בעבר. אם זה לקחת חרדים. בסוף יש את הליבה, את החשש שאתה נכנס חרדי, והחשש של ההורה שהילד לא יצא חרדי. נכון מאוד. אתה אומר שהצבא כן עושה היום את הצעדים הנכונים בכיוון? אם בעבר הצבא פחות התעסק עם זה מבחינתו, גיוס חרדים היה משהו שנכפה עליו הר כגיגית, ופחות רצה את זה, היום הצבא רוצה חיילים, רוצה לוחמים. כי הפוליטיקאים החרדים מאשימים את הצבא, אומרים הצבא לא רוצה. הצבא רוצה נואש ללוחמים, נקודה. המאגר הזמין היחיד זה לוחמים חרדים. אין מאגרים זמינים אחרים. כן, ואני רוצה תכף שתדבר על טקס שהשתתפת בו אתמול, תכף נדבר על זה. אז אני רק אומר, אני רק רוצה לסיים, שברור שאם יעבדו עם הרבה מאוד חרדים מהשטח שכן רוצים להתגייס, וכן, רק מה הם רוצים שהצבא יהיה מותאם,
יש על מה לדבר ויש עם מי לדבר. גם ליחידות קרביות? בוודאי, בוודאי. החטיבה החרדית שמדברים עליה עכשיו היא חטיבה חרדית חיר מתמרנת. חטיבת חוד, כפי שמגדירים אותה מקימיה. מעניין, תכף נרחיב על זה, אני רוצה לשאול אותך. בבקשה, כן. בעניין הזה אני חושב שצריך לומר, אולי לשבחו של אלי והדור הקודם, אני חושב שיש איזושהי ירידת הדורות בעניין הזה. הרי אנחנו פוגשים לא מעט אנשים שהיום נראים אפילו, אתה יודע, בני תורה וקובעי איתים לתורה, חרדים לכל דבר ועניין, שבעבר התגייסו. אני מכיר את אלי כשגרתי באלעד מבית הכנסת של האברכים, כשהוא הגיע לשם עם מדים, כמו חברונר. ואתה רואה פה גם הפוליטיקאים שלנו, חלקם התגייסו, מה אני בא לומר? אני יכול לתת לך רשימה של שמות של רבנים שהתגייסו. אבל אני חושב שאז, במובן מסוים, לא רק שהיו עשויים מחומר אחר, תסתכל גם על ירידת הדורות. הסיפור הזה של הטכנולוגיה והמידעים, זה החשש הגדול של ההנהגה החרדית, ואני יכול לומר, ובצדק ש... והפרוגרס שחוששים מזה ומאוד... יש חששות. החשש של הפרוגרס הוא לא קיים ביחידות החרדיות. זה בדתי לאומי. בדתי לאומי. כי הדתי לאומי הולך לקראת ורוצה כאידיאולוגיה שיתוף מלא, ולכן שם הבא. יש את הסיפור הזה. אצל החרדים אף פעם לא הייתה את הבעיה הזאת. אנחנו רואים פה שבר עמוק מאוד בין שני חלקי המחנה, שהם בעצם מרכיבים את מחנה הימין. אני שואל אותך, האם השבר הזה יוכל להירפא? אנחנו רואים כאן סדקים, שומעים את הטקסטים היום הכי קשים כלפי החרדים, מהצד של הציונות הדתית. תראה, מכיוון שבסוף אנחנו... שמשלמת את המחיר הכי כואב. אנחנו מצפים על ידי ציבור גדול, גם של דתי לאומי, חילוני וחרדים מכל המגזרים. אנחנו לא מדברים פה פנימה בציבור החרדי, ששם אני יכול לומר שיש, שאנחנו בכלל נמצאים בתקופת בירור ובהירות מאוד גדולה, סביב הסוגיה הזו של יחסי דתיים לאומיים וחרדים. תמיד היו תקלים במשך הדורות, ואני חושב שהשנה האחרונה אחרי 7 באוקטובר, ביתר שאת, גם אם אחרי 7 באוקטובר ראינו איזו עבירה של לויאליות ואחדות, אני חושב שאחרי רשימת הנופלים זה נפצע מאוד, וזה פצע שיהיה קשה מאוד להתגבר עליו. אני יכול לומר לך שבתוך עולם הישיבות פנימה, ראשי הישיבות מנסים להעביר למה אנחנו לא כמוהם, לא כמו החילונים. למה אנחנו לא כמוהם, כמו הציבור הציונות דתי, כי הם לכאורה דורים לנו. כי זה הכי קשה, אומרים לך, הנה, אני לומד, ואתה רואה את החבר'ה, תשמע, לי יש משפחה גם, אתה רואה אותם הולכים עם הגמרא, נכון. בכל רגע, אתה משרת איתם, אלי, אתה רואה כל רגע פנוי. ומדובר חלק גדול מהם, בני תורה אמיתיים, שבכל רגע נתון, בין הסתערות להסתערות, פותחים את הגמרא שהם מוציאים מהכיס. אז מה אתה כחרדי עונה להם? יש לך מה לענות? כן, בהחלט. הם הרי יושבים איתך ביחידה, אומרים לך, למה אתם לא כמונו? ככה, יש לי מה לענות. קודם כל מדובר בשתי השקפות עולם שונות, אבל הלחץ הגדול והכעס הגדול, שהוא הרבה יותר כאב מאשר כעס, נובע בגלל אותם אלה שלא לומדים תורה בציבור החרדי, שלא מתגייסים. ואני אומר לך שיש כמעט קונצנזוס, בני דודים שלי שמשרתים, כמעט קונצנזוס בחברה הישראלית, החילונית והציונית דתית, שמי שלומד תורה באמת, צריך להמשיך ללמוד תורה באמת, כסוג של חיל שממונה על מורשת, מסורת ותורה מגנה ומצלה. כמעט קונצנזוס. אם החברה החרדית הייתה אומרת את אלה שאינם בישיבות... אז זה גורם לשאול אותך את השאלה הבאה. יכול להיות שהחרדים טעו, בעיקר הפוליטיקאים, כי הם היו צריכים להגיד, בואו נבנה את המסלול שמאפשר לחרדים שלא לומדים להתגייס, ונדבר על חוק אחר כך. חד משמעית. חד משמעית. צריך היה להיות כיוון, לומר ככה. במקום לומר כל הזמן מה לא, הם היו צריכים לומר מה כן. כלומר, אנחנו למעשה עקרונית, כמו בעבר, עד שנות ה-80 חרדים התגייסו בצורה כמעט גורפת. נכון, אחרי חתונה והכל, אבל התגייסו. רוב הגברים החרדים התגייסו, לא הייתה שאלה, אבי דיבר על זה מקודם. אז הם היו צריכים לומר ככה. אנחנו בהחלט בעד שמי שלא לומד תורה יתגייס כמו שהיה בעבר. אלא מאי? אומרים שהצבא לא מותאם, יש כל מיני בעיות. בואו אנחנו נשב עם הצבא ונבנה את המסלולים החרדים בצורה שתתאים. הם לא עשו את זה, הם התעסקו כל הזמן במה לא. כשאתה מתעסק עם מה לא, אין לך זכות דיבור. ואגב, נתניהו אמר להם בשבוע שעבר, תגידו לי קודם כל מה הקווים שלכם, כמה אתם יודעים באמת להביא לבקום, ואז נדבר על חקיקה. אני רוצה לשאול אותך, אבל אתה מכיר גם את המסדרונות הפוליטיים, אבי, לאן הממשלה הזאת הולכת? כי ראינו את המינוי של ישראל כץ, ראינו את ההודעה שהוא הוציא ביום שישי, הוא יכול לומר, זה גלנט השאיר לי ירושה, הוא הלך והתפאר עם זה, החרדים התפוצצו. האם הממשלה הזאת... יש לי חדשות בשבילך. אז תחדש. היו גורמים, עלומי שם, לדעתי אני גם מעריך מי הם אותם גורמים, שהיה בוער להם מיד אחרי ההודעה הזו של השר כץ,
על כך שהוא ישמר את 7,000 צווי הגיוס, לומר שהשר כץ פותח חזית עם החברה החרדית, והוא ימצא את עצמו מחוץ למשרד הביטחון, לא היה ולא נברא. אני דווקא שוחחתי עם ראשי המפלגות החרדיות, שמבחינתם יש ערוץ ישיר. אני יודע, הרי היו פגישות של אנשי גולטנוף עם ראש לשכת... בקיצור, עד בחירות האמצע בארצות הברית, הממשלה הזאת צורדת. בסוף, ישראל כץ ידע לצלוח כבר כמה משברים בעבר עם הציבור החרדי. יש לי תחושה שהוא רוצה להסדיר את העניין הזה, למרות שהמורכבות הפעם גדולה בכמה וכמה. רק מילה אחת על מה שנאמר פה מקודם. אני חושב שיש קצת בלבול ברחוב, בכל הסוגיה הזו של מי שלא לומד, שיתגייס. שתיכנס לעולם הישיבות, אם יגידו לך, לא הפירוש מי שלא לומד, שיתגייס. מי שלא קיבל על עצמו עול תורה, שיתגייס. מי שלא רוצה להגדיר את עצמו כבן תורה, שיתגייס. תבדיל בין אותם אלו שיושבים על הברזלים. אבל איך אלי אמר, נתחיל קודם באלה שבאמת מוכנים. בדיוק, אני מתכוון לאלה שעובדים, אני מתכוון שאלה שבאקדמיה, מה הצדקה? רב סרן במילואים, אין יד לב. מה הצדקה שאדם חרדי לעולם הגדול? בדיוק, אז קודם תעשה את... אנחנו נמשיך את השיח הזה. תודה רבה שבאת. תודה רבה לך. תודה. ערב טוב. ואיתנו השר לשירותי דת, חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי מש"ס. שלום לך. שלום וברכה. ערב טוב. תשמע, קודם כל יפה שאתה מתייצב, כי חבריך ביהדות התורה לא פותחים את הפה. ואתה יודע מה, באמת דיברתי על זה גם בפתיח, קשה לדבר היום. כששואלים אותך, מה קורה איתכם, איך זה שאף אחד לא מתגייס, ואפילו ראינו את האמירה הזאת של הגאון רב משה הלל הירשלום מהמפלגה שלך, אבל בסוף כולנו מחוברים לאותם גדולי תורה, שאומר שזו מצווה להיות עריקים, ואתה צריך בסוף להופיע. מה עונים בכלל? אז רגע, נדבר על הפתרונות. מה עונים? יש מה לדבר? יש מה לענות? אני מבין שיש לנו את האידיאלים שלנו, אני מדבר בהכללה, אבל יש בכלל דרך להסביר משהו כלפי חוץ? קודם כל, אנחנו לא נעלמים, אבל אין ספק לא רק האירוע הסברתי, אלא האירוע לכשעצמו. קודם כל, על השולחן, אנחנו ציבור ציבור שומר חוק. אנחנו ציבור שלא רוצה להיות ציבור עריק. אנחנו ציבור שמיום שהמדינה קמה עד היום, גם נושא גיוס מהישיבות, אבל לא רק, כל הנושאים, אף פעם לא היינו פורעי חוק. תמיד... אני חושב על זה, אני אדם מרגיש את עצמי נורמטיבי, ישראלי לא פחות מאשר חרדי, ויכול להיות שהבן שלי מחר פורע חוק, והראש הישיבה שלו אומר לו, אדוני, זו מצווה להיות עריק. נכון, זאת אומרת, אם בסוף גדולי ישראל הכריעו שתלמידי הישיבה לא הולכים לצווים, שוב פעם, זה לא מצב האידיאלי. אנחנו כן היינו רוצים שהכל יהיה מוסדר בחוק, כי אנחנו ציבור ששומר חוק. עכשיו, יש עכשיו... חוק הגיוס הוא חוק שהוא מורכב מאוד. למה? כי מצד אחד אנחנו כמפלגות חרדיות רוצים שזה יהיה חוק שגדולי ישראל יאשרו אותו. להעביר חוק שהוא לא עובר משפטית, סתם בגלל שיש לך רוב, אין לזה טעם, כי כבר העבירו בכנסת פעם אחר כשבג"ץ פסל אותו. אז אין שום עניין לעשות את זה פעם נוספת. וכמובן שיש לו ישימות פוליטית. יש ספק אבל שהחוק הזה ייפסל בבג"ץ? אני לא משפטן. יש תחושה ש... אני לא משפטן, אבל התחושה היא נכונה. אני רוצה לשאול אותך אחרת. אני מבין שזה טקטיק, אתם אומרים עכשיו לא להתייצב, אבל אמיתית, כשאתם יושבים בתוך החדרים הסגורים, יש נכונות, הרי יש אלפים שלא לומדים, יש נכונות שמי שלא לומד יתגייס, כמו שאמרו גדולי ישראל בעבר. אז קודם כל... אנחנו רואים הקצנה. קודם כל, הציבור החרדי, המפלגות החרדיות, מעולם לא הגישו הצעת חוק שחרדים לא ישרתו בצבא. יש מושג שתורתו אומנותו. זה הצעת החוק שהוגשה במשך כל השנים. אבל יש עכשיו הוראה לא להתייצב לצו ראשון. נכון, זה נכון. מה שלא היה עד היום, בגלל שעד היום היה איזשהו הסדר עם הצבא, שעכשיו הוא לא קיים. וצריך לזכור שזה לא קיים... זו אמירה טקטית, אני מנסה לחדל איתך את זה, וגם לעיני הצופה. זו אמירה טקטית. ברגע שיוסדר מעמד בני הישיבות, השאלה אם אנחנו נהיה בחור... תהיה הוראה למי שלא לומד ללכת להתגייס מה שלא היה עד היום. עוד פעם, אנחנו רוצים חוק שיפתור את מי שתורתו אומנותו. זה מה שזה, זה מעולם לא ביקשנו אחרת מזה. בגלל ערך לימוד התורה, עם כל המשמעויות של זה. עכשיו, בגלל שעכשיו אין חוק, בגלל שהצבא פעל באופן חד צדדי מול תלמידי הישיבה, אז רבותינו הורו שלא להתייצב. אתם מאוכזבים מישראל כץ שהוציא את הצווים וגם יחצן את זה, כי חיכיתם להליכתו של גלנט, יש כאלה אומרים שאתם בין אלה שאחראים לפיתורה, והנה בא ישראל כץ, מוציא ביום שישי הודעה, הוא לא אומר גלנט הוציא ואני מחויב, הוא אומר אני מוציא את 7,000 הצווים. אנחנו לא מפטרים שרים, צריך לזכור דבר אחד. בסוף... אבל יש לכם סי, בוא, לא תתעלם מזה. לא, בסוף... בליל גלנט הראשון, בסוף גלנט עלה לביתו של דרי, ושם היה בין השאר, היה בין הגורמים שהשאירו אותו בממשלה. היום בוא נאמר שהיה בין הגורמים שגרמו לכך שהוא יעזור. אבל צריך לזכור דבר אחד, שבסוף, כשאנחנו באים לדבר על הצבא, מול הציבור החרדי, בסוף כן רוצים שהחוק יהיה מתואם עם הצבא,
האירוע אצל גלנט היה שהוא בכלל דרש שהרוב של הצעת החוק תהיה רוב עם האופוזיציה. דבר שמעולם לא היה כאן. אני לא זוכר את בנט כראש הממשלה, מבקש שהאופוזיציה בראשות נתניהו תתמוך בהצעת חוק שלו. גלנט, מה שהיה היה ישראל כץ, כשהוא הוציא את, הוא הכריז על הוצאת 7,000 הצווים. זה מתואם איתכם. תראה, אנחנו... אמרתי גם שגלנט לא מתאם. הוא תיאם איתכם. קודם כל, ודאי שאנחנו לא נתנו... שמעתם על זה מהתקשורת. קודם כל, אנחנו ודאי לא אמרנו לאף אחד לשלוח צווים. אנחנו רוצים חוק. ואנחנו מקווים שהוועדת חוץ הביטחון, יחד עם גורמי הצבא, יחד עם שר הביטחון ומשרד הביטחון, יביאו בסוף הנוסח שם מקובל על הרבנים שלנו, נוכל להביא אותו לכנסת. אבל יש סיכוי שתצליחו להעביר חוק? אני שואל אני אותך בעיקר. אני מקווה מאוד שכן. כי אנחנו שומעים גם את הקולות מהציונות הדתית. עכשיו, נכון שאני שומע קולות של חברי כנסת חרדים שאומרים הם רוכבים על הגל הזה, אבל אי אפשר להתעלם מזה שזה סנטימנט אמיתי מתוך הציבור, שהם לא. גם מרגישים... מה שאתה יודע, קצת קשה לענות, אומרים גם לנו יש תורה, והנה אנחנו עם בני התורה שלנו, נכנסים פנימה, נוסעים בעול, איפה אתם? אני לא מתעמת עם הטענה הזאת, אני חושב שמי שאמור, מי שאמור לדון בחוק הזה, זה באמת בחדרים הסגורים, ושם יושבים מי שמאמון על הנושא הזה, וכן, אנחנו נצטר בסוף קואליציה של כל המפלגות שנמצאים היום בקואליציה, להעביר את החוק הזה. ואם הוא לא יעבור? יש איזשהו קו אדום שאתה אומר, אם החוק לא עובר, אין לנו מה לחפש בממשלה? אני חושב שבמקום לעסוק, ואם לא, אני חושב שאנחנו נכנסנו לממשלה, וכל השותפים בממשלה ידעו מי מרכיבי הקואליציה הזאת. הכל היה כתוב, שום דבר לא הפתענו באמצע החיים, הכל כתוב וסוכם גם מראש, שיהיה חוק. עכשיו, יש צרכים... אני אגיד לך למה אני שואל, כי חבר הכנסת פורוש למשל אמר לי, תשמע, להעביר חוק חקיקה, חקיקה של גיוס, תוך כדי לחימה, זה לא ריאלי, צריך לחכות. להמתין בסבלנות, יכול להיות שנקלע לאימות, לנסות למזער את האימותים ולחכות. אולי זה לא חכם עכשיו בכלל להעביר חוק, אין קשב ציבורי. סמוטריץ' לא יכול להעביר את זה מול הציבור שלו, צריך בסוף להתחשב. שוב פעם, בסוף הצעת חוק צריך שכולם יתמכו בזה. אם סמוטריץ' או אחרים, לא משנה, לא תומכים בחוק, אז אין לך רוב בכנסת. בסוף הציפייה שכל המרכיבי הקואליציה יתכנסו לחוק אחד שיהיה מקובל לכולם, וידע להעביר אותו. אנחנו נראה ביום שאחרי המלחמה, אנחנו נראה באמת איזשהו שינוי עומק בחברה החרדית, שלפחות מי שלא לומד שולחים אותו לצבא, באמירה אקטיבית של גדולי התורה שלכם הפוליטיקאים, או שמה שיהיה הוא שיהיה, אני כמו שציינתי בתחילת דבריי, אני חושב שהציבור החרדי, במשך הרבה מאוד שנים, ביקש לפתור, לדחות את שירותו הצבאי, למי שתורתו אומנותו. מה אתה אומר לאלה מהציונות הדתית, אני שוב חוזר לזה, לא הפוליטיקאים, אלא אותם אנשי ציבור, אפילו הורים שקולים שאומרים את הטקסטים האלה, אומרים איפה אתם? אנחנו לומדים לא פחות מכם, למה אתם לא יכולים להיות שותפים לנטל הזה? תראה, יש לי הרבה מאוד שיחות. גם עם פוליטיקאים, גם עם משפחות שקולות, אנחנו לא נעלמים, אנחנו מסתובבים. אני אומר שאתם הולכים... נמצאים הרבה בבתי אבלים. גם דברים קשים. זה לא גורם לכם להישאר בבית. לא נשאר בבית. אני אחרי יותר מזה, אנחנו גם בקשר עם משפחות הרבה אחרי השיבה. אתה יודע, שכבר כולם הולכים, בסוף אנחנו בקשר עם משפחות, מנסים לעזור עם מה שניתן, ואנחנו, בסוף זה עם ישראל, בסוף, כשהאויב חיפש להרוג מישהו, לא שואל מה צבע הכיפה, אם מיכל יש לך או למי אתה מצביע. ואנחנו כבדי כשרים בשס, נמצאים בבתים האלה עם כל הקושי, ומקבלים את השאלות, וגם מול נציגים בציונות הדתית, או בכל, אם זה רבנים ופוליטיקאים, ואני אומר לך שהדיונים מהסוג הזה, כשנאמרים ומתדיינים בהם בחדר הסגור, הוא מקבל את הפרופורציה הנכונה, ומשתדלים לא לשכנע, לא עניין של לשכנע, שיבינו אותנו, אנחנו מבינים את האחר, וכמו שציינת בתחילה, אנחנו בתוך כדי לחימה, וכל יום לצערנו הותר לפרסום, עם כל הקושי, המסה של הקושי הזה, אנחנו נמצאים וחיים, אנחנו נמצאים פה. יש לכם גם את ההתמודדות הפוליטית, בואו נראה מה אמר היום יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד בהקשר הזה של גיוס החרדים. כשהכותרת הראשית של יתד נאמן, קוראת לחרדים לסרב לצווי הגיוס, זה מרי אזרחי. כשמפגינים בבני ברק וירושלים צועקים נמות ולא נתגייס בזמן שחיילי צהל מתים כל יום, זה מרי אזרחי. כשהרב הירש אומר זו מצווה להיות עריקים, זה מרי אזרחי. המרי האזרחי היחיד שיש כרגע בישראל הוא בחסות הממשלה. מרי אזרחי נגד צהל ולוחמיו, נגד החוק, נגד סמכות המדינה. ממשלת ישראל, במקום לעצור את זה, מעודדת את זה. אמר האיש עם הזקן. אתה יודע למה אני בז לאיש ולדברים שלו? אני לא מתעמת עם... מציין עובדות. אני אגיד לך משהו. בלי, הרי אתה יודע, דיברתי באמת בהכנעה ובאמת בלי, לא מתלהם, עד עכשיו הכל נושא חוק הגיוס. האיש הזה, שאם היינו חושבים להיכנס לממשלה שלו, היה מעביר כל חוק גיוס שהתבקש.
האדם הזה שמעניין את החוק... לפני השביעי באוקטובר, כל פעם ששואלים אותו, וגם אני שאלתי אותו... עזוב, אל תאמין לדברים האלה. אם מישהו יראה לו שיכנס, שיש לו אפשרות להיות ראש ממשלה, ייתן לך דף לבן, תכתוב מה שאתה רוצה. הוא הציע לכם גם היום לפרק את הממשלה. אנחנו לא מפרקים עכשיו ממשלות. הבן אדם הזה, אם היו מספרים לו שהוא יכול להקים ממשלה, היה מביא לך דף לבן שיגיד כמה פעמים שזה לא נכון, זה לא נכון. עכשיו, אנחנו בתקופה הרבה יותר, מהרבה לפני השביעי, של סרבנות, ואני לא מתבטא בזה. לא שמענו את האיש הזה מעולם מדבר. אז קודם כל, של נעליך, לפני שאתה מדבר על גדולי ראשי הישיבות, ועל הרביר, שכאילו, מה אתה בכלל, מי אתה מעמיד את עצמך מולם? אבל עזוב את זה. אתה שמעולם לא מצאת לגנות, אתה עכשיו מוצא את עצמך, ויותר מזה, אתה שתעשה הכל בשביל להיות ראש הממשלה, אתה מדבר? לכן... אבל אתה מאשים אותו במשהו שאין לך סימוכין. לא ראית אותו מניח אחרי השביעי באוקטובר הצעה כזאת. אני אומר לך... אם היינו מציעים... אם היה צעד כזה, עזוב... מהטיעון עצמו. אין טיעון. האיש הזה, זה לא מעניין אותו. הוא רוצה להפיל את הממשלה, וזה תפקיד האופוזיציה, בסדר. זה תפקיד האופוזיציה. אבל לעשות פוליטיקה על גב לוחמים, על גב זה, לא ראוי. בוא נדבר על עוד מישהי שלטענתכם רוצה להפיל את הממשלה, היועצת המשפטית לממשלה גלי בהרב מיארה, ראינו אותה מופיעה היום כאן, בוועדה בכנסת. אתם דורשים לפטר אותה כמו חלק מחברי הממשלה? תראה, זה לא סוד מהאזור של משרד המשפטים יש לעומתיות לשרי הממשלה ולממשלה. אי אפשר לטשטש את זה, אי אפשר לטטות את זה. זה דבר שהוא קיים. דברים... אבל הם באמת באים, כמו שטוענים חלק מחברי הליכוד, באים להפיל את הממשלה, זה גם הטענה של ש"ס? כשהייתי ילד אמרו לי ככה, אם יש לך תשובה אחת לעשר שאלות, זה עדיף מאשר עשר תשובות לעשר שאלות. יותר מדי... רב חיים מבריסק אמר. יפה. כן. יותר מדי קשיים על התנהלות עוד, השרים... עוד רב ליטאי ידוע, ראש ישיבה. נכון, כן. נכון. יותר מדי קשיים על התנהלות הממשלה. אני יכול להביא הרבה מאוד דוגמאות. אנחנו רואים יותר מדי אבל בינתיים נכונות. יעשה לכם בית ספר. בסוף מה שהיא רוצה שיקרה קורה, אולי הוא עוד בסוף תוביל את נתניהו לנבצרות. אני לא יודע. אני לא מתעסק עם זה. לפחות כן. הוציא תגרון מפיתורי בן גביר של זה. נראה לי אתה מאוד תשמח. לא, אני... קשה, כולל כאן. לא חסכתי להעביר ביקורת על בן גביר בהרבה מאוד דברים. אני לא חושב שזה הדרך לפטר אותו בממשלה, ממש לא. ואין ספק שאנחנו נמצאים בממשלה מול היועצת המשפטית, בסוג של תאונה. אם למשל היא תאמר שנתניהו צריך לצאת לנבצרות, אנחנו יודעים ששופטי בג"ץ אמרו שאת החוק שאומר שהנבצרות היא רק בריאותית, צריך להכיל מהקדנציה הבאה, היה, נגיד, ובשעת העדות, היא תאמר... בוא נקווה שלא נהיה שם. בוא נקווה שלא... הממשלה צריכה לקיים... בוא נקווה שלא נהיה שם. אנחנו אנשים שאנחנו שומרי חוק, לא נקווה שלא נהיה שם. תורו כמו להתייצבות החרדית, להישאר, תהיו עריקים בעניין הזה? אמרתי לך שתלמידי הישיבה מקשיבים לרבותינו, ככה חונכנו וככה אנחנו מחנכים את ילדינו. אני רוצה לסיום לגעת איתך, אתם בסוף מובילים את הקו המתון, אנחנו רואים עכשיו קולות של הסדרה, בעיקר מכיוון לבנון, האם ש"ס תתמוך בהסדרה בלבנון, או שהיא תקרא, כמו בן גביר וסמוטריץ', להמשיך הלאה, להמשיך במלחמה? כמו שאתה יודע, אני לא חבר קבינט, מי שנמצא שם זה יושב ראש ש"ס. אבל חזרת עכשיו מביתו של אריה דרעי. מי שנמצא שם זה יושב ראש ש"ס אריה דרעי, שלא רק אני, אלא גם גורמי המקצוע, סומכים את דעתם עליו ועל שיקול דעתו, ובואו נתפעל להשם ש... למה אגב הישיבות שם מלפניך? ולא בכנסת? נמאס לו מהכנסת? נמאס לא, לו לא נמאס. הזאת. לא נמאס לה. ככה אומרים. לא, זה לא נכון. לקוח לקואליציה הזאת עם בן גביר, עם סמוטריץ'. לא, עם... לא, לא. לא? לא קשור. לא. בסוף עובדים עם ביחד. נוחות. ויש ממשלה ומתפקדת. יש אוויר יותר, יש אוויר יותר טוב. אווירת ירושלים מחכים זה בכל מקום. השר מיכאל מלכיאלי, יש עוד רבנות והכל, לא הספקנו, נשאיר משהו לפעם הבאה. תודה רבה לך. תודה. טוב. יש תקופה שחברי הכנסת החרדים היו רוצים לחזור אליה בגלגל הזמן ולשנות החלטה אחת שלהם. זוהי תקופתו של איווט ליברמן כשר ביטחון, ואת ההצעה שהוא שם אז על השולחן הם היום היו מאמצים בשתי ידיים, אבל איווט והחרדים כבר מזמן לא. ואיתנו כעת עודד פורר, יושב ראש סיעת ישראל ביתנו, שלום לך. שלום רב. יש הרבה נושאים לדבר עליהם, אבל בוא נתחיל בנושא הגיוס. כן. אני אגיד לך למה ביקשתי ממך לבוא. אתה באמת מכיר את הציבור החרדי, יש לך אפילו חברותה עם רב חרדי נחשב ואהוב. אני שואל אותך, כמי שחי את הציבור ומדבר לא רק עם הפוליטיקאים, האם מהמשבר הזה אפשר לצאת בסוף עם איזשהו מתווה שלא יגרום לכך שמשטרה צבאית תפשוט על הישיבות, ומצד שני אנחנו כן נראה אלפי חרדים שמגיעים לבקום, אולי נתחיל עם אלה שלא לומדים.
תראה, אני חשבתי בשבעה באוקטובר אחרי טבח שמיני עצרת, שיקרה כאן משהו. ואני חייב לומר שמשהו בי נשבר כשאני רואה את ההנהגה החרדית היום, נוהגת כאילו לא קרה כאן כלום. וזה הפוך ממה שהציבור החרדי הרגיש באותה תקופה, וגם היום אני חייב לומר, החבר'ה הצעירים, שהם כן רואים את עצמם ורוצים לראות את עצמם, חלק במצווה, אני חושב, הכי חשובה שיש, וזה הגנה על העם והארץ. בשבילי לשמוע את הרב הירש, מנהיג הזרם הליטאי, אומר שזאת מצווה להיות עריק, ודיברנו על זה שלפני שבועיים הוא אמר שמי שלא לומד צריך להתגייס. השאלה, עם זה שלא מסדירים את מעמד בני הישיבות, לא גורם להקצנה. אני בכלל לא מתייחס עכשיו ללומד או לא לומד. אני חושב שבמדינת ישראל, במצב שאנחנו נמצאים היום, בגיל 18, כל בחור צריך להתייצב בצו ראשון. מי שמתאים לצבא, ילך לצבא. מי שמתאים לשירות לאומי, יעשה שירות לאומי. וזה לא משנה אם הוא חילוני או חרדי, או מוסלמי או צ'רקסי, או דרוזי או נוצרי. זה בכלל לא משנה. אנחנו צריכים להגן היום על הבית. זה המצב. זה המצב באמת. ואתה הזכרת קודם את החוק... אבל זו אמירה ערכית שלך. לא, זה כבר לא אמירה ערכית. האמירה הערכית... כי אתה רואה שצהל שולח צווים ואף אחד לא מתגייס. האמירה הערכית... פרקטית השאלה איך פותחים את זה. צהל, קודם כל, לצערי, צהל לא שולח צווים מספיק. בוא נגיד ככה, אני לא חושב... 3,000, והיו כמה עשרות בודדות. כנראה שהנכד של הרבי מגור לא קיבל צו. וכל מי שקצת מיוחס לא קיבל צו, שלחו צווים בצורה, ופה אני, יש לי טענות לצבא, יש לי טענות לאגף כוח אדם. יש בערך 20,000 שהם חייבי גיוס, כולם צריכים לקבל צווים, ומי שלא מתייצב צריך לשלול לו את כל ההטבות. אני לא צריך לשלוח משטרה צבאית, לא לבני ברק ולא לאף מקום אחר. כי לא שלחו, אנחנו רוצים להגיע למציאות כזאת. א', לא שלחו, ב', לא שמו סנקציות. אין מה לעשות. האירוע הזה מחייב אמירה מאוד ברורה של המדינה, והמדינה היום מגמגמת. היא מגמגמת, היא גוררת... אני לא זורם איתך. כולנו מבינים שאנחנו מגיעים מתפיסות עולם שונות, אבל... נניח ששולחים עכשיו לכל בחורי הישיבות, הם לא יתייצבו, תהיה אמירה של הרב מישהו הלל הירש, עכשיו לפיד קורא להכניס אותו לכלא, יגיד אני בראש המתייצבים, מה נרוויח מזה? אני לא חושב שצריך להכניס... מי שרוצה בעברת החברה הישראלית ובאיזשהו שינוי כאן, מה הוא ירוויח מכל התחריש הזה? אני לא חושב שצריך להכניס מישהו לכלא. אני חושב שצריך פשוט לשלול את כל ההטבות בפני מי שלא יתגייס. תראה, אם מישהו לא מגיע לצו... מה זה כל ההטבות? כולל... הכל. בחירות? אם מישהו, לא, אם מישהו... זכות בחירה? זכות בחירה יש גם להסיר בכלא. אם מישהו לא יתגייס, יש לו רישפי, יש לו רישום פלילי, הוא לא יכול לצאת מהארץ, הוא לא יכול לקבל הקצבה מהמדינה, הוא לא יכול להתמודד במכרזים של רשות מקרקעי ישראל. אז אתה הופך עשרות אלפי בחורי ישיבות? לא, אני לא הופך אותם. ללא נורמטיביים? לא, שנייה, רק... הם לא נורמטיביים. ללא נורמטיביים לא, ואתה לא. דוחק אותם למחוזות הניטור הקרתא וסתם. ממש לא, ממש לא. אני אומר לך שאני יביא אותם למחוזות הגיוס. אין מצווה יותר גדולה מגיוס לצהל. ההנהגה החרדית מנותקת היום מהמציאות. היא מנותקת מהמציאות של מה שקורה במדינת ישראל. לא יכול להיות שאמא אחת לא ישנה בלילה, כי הילדים שלה, לפעמים כמה מהילדים שלה נמצאים בגבולות, כי הם עושים מילואים, כי הבעל שלה עושה מילואים, ויש כאלה שבכלל החוויה הזאת היא לא חלק מהם. תגיד, והדבר הזה היום הוא כבר נדרש. הוא ישב כבר... כאן קודם קצין מילואים חרדי, והוא אומר, אולי היינו צריכים להתחיל מלמטה, זאת אומרת שמי שלא לומד שיתגייס, שירו באמת שחרדים מגיעים לבקום, זה היה גורם לך לשינוי תפיסתי, או שאתה אומר את מה שאתה אומר, כי אתה מרגיש שמורחים אותך. חד משמעית מורחים אותנו. כל הניסיונות והפשרות והתהליכים, ואנחנו נמצאים בתהליך הזה כבר עשרות שנים, עוד הרבה לפני שאני הייתי בכנסת. התהליך הזה כל פעם יש סיפור אחד ועוד סיפור, ואף אחד לא מתגייס, ואף אחד לא מגיע, והכל הוא רק מריחת זמן. גם בממשלה הזאת, הכל הוא מריחת זמן. גם בממשלה הקודמת שהייתם חברים. אני אומר, אנחנו... בעניין הזה... בסוף הם רוצים את החוק שאתם שמתם על השולחן. אנחנו בעניין הזה היינו מוכנים ללכת לקראת, גם את מה שהלכנו לקראת לא רצו ומסמסו, והגענו לנקודה, וצריך להבין. אני עד השבעה באוקטובר נלחמתי על זה ברמה הערכית של שוויון בנטל. היום זה כבר לא שאלה ערכית, זאת שאלה של צורך. צהל זקוק לעוד אנשים. אנחנו זקוקים לעוד אוגדות. העובדה שהיום אזרחים עושים 400 ימי מילואים, זה לא מצב סביר. ואנחנו לא נמצאים באירוע שיגמר בטווח הזמן הקרוב. זה אירוע שהולך להימשך שנים. אנחנו צריכים עוד אוגדות כדי להבטח את הגבול המזרחי. אנחנו צריכים עוד לוחמים להבטחת יישובים. יש לי שאלה אישית, אתה לא חייב לענות כמובן. כשאתה בסוף, אתה מכיר חבר'ה חרדים, מכיר אנשים מהארדקור החרדי, כשאתה יושב ומדבר איתם, אתה מתעלם מהנושא הזה, או שאתה שם אותו על השולחן ואתם פותחים ומחטטים בפצע? הנושא הזה היום הוא על השולחן, מחטטים בפצע, ואני חייב לומר לך, שלי אתה כואב, שומע מהם דברים אחרים? לי כואב לשמוע את ההתקשור. מעניין אותי, אתה שומע מהם באופרקור, בלי להסגיר שמות. תלוי ממי. יש כאלה שכן, יש כאלה שלא.
אני בעניין הזה, כואב לי הלב לראות את ההנהגה החרדית, לא מבינה מה קורה בשטח. גם כאן בכנסת, אני מסתכל על סיעת ש"ס. סיעת ש"ס, חלק נכבד מחבריה שירתו בצה"ל. חלק נכבד מבוחריה משרתים בצה"ל. אני לא מצליח להבין מה פתאום הם הפכו להיות עלה נידף אל מול ההנהגה של חלק מהזרמים החרדים, שהפכו את הגיוס לעבירה. זאת מצווה. מועצת חכמי התורה הייתה הראשונה שאמרה לו להתייצב, וכאדם מלכיאלי אומר, זה טקטיקה, אנחנו רוצים בסך הכל להסדיר את מעמד בני הישיבות, שנוכל לגייס את מי שלא נומד. אני רוצה לדבר איתך קצת משהו על יידישקייט. כשאברהם אבינו ישב באוהל, אז הגיעו אליו אורחים, הוא עזב את התפילה שלו, הוא עזב הכל, כדי לקבל את פניהם של אנשים שהוא לא מכיר. הוא הראשון שיצא למלחמה לפדיון שבויים, והיה רק את חניכה. והוא, אברהם אבינו, הוא עזב, הוא היה לו שיחה עם הקדוש ברוך הוא עוזב הכל כדי לקבל אורחים. אנחנו מדברים על זה שהיום אנחנו זקוקים לאחיות והאחים שלנו שהתייצבו איתנו כדי להגן על עם ישראל, כדי להגן על הבית. איך יכול לבוא מישהו, תלמיד חכם ככל שיהיה, ולהגיד, זאת מצווה להיות עריק, אסור להתגייס, נמות ולא נתגייס. איך אפשר להגיד דבר כזה כשאנחנו יום יום קוברים לצערי חבר'ה צעירים עם כל העתיד לפניהם, קוברים הורים צעירים, קוברים חבר'ה בני 40, 45 מילואים ניקים, אנשים עושים פה 300 ו-400 ימי מילואים, העסק שלהם הלך, הבית שלהם נחרב, הכל כדי להגן עלינו, ובאה הקבוצה ואומרת, אנחנו לא חלק מהעניין. אבל דווקא חברי הכנסת כאן אומרים שהם רוצים להגיע להסכמות, יושבים בדיוני ועדת חוץ וביטחון. הסכמות על מה? מדברים על מספרים. איזה הסכמות? בסוף השיח הזה שלכם, יכול להיות שהוא נכון אידיאולוגית מהצד שלכם, לא, אבל הוא יוביל רק לחיכוך גדול יותר. זה לא אידיאולוגיה כבר, זה צורך. עד השבעה באוקטובר אני נלחמתי על אידיאולוגיה. אבל הצורך לא יתמלא. הצורך... יהיו עשרות אלפי עריקים חרדים. אם רוצים חיילים מוכן... חרדים, צריך להתחיל בכמה אלפים, כנראה. בדרך שבה אתה מדבר, כבר 20 שנה מדברים. בוא ננסה את הדרך שלי. שאומר את דבר מאוד פשוט. אני לא רוצה לשלוח צווים. לא רוצה לשלוח משטרה צבאית. צהל לצערי לא שלח את כל הצווים. צהל לצערי לא הוציא לפועל גם את הצווים. גם לא דאג לרישום פלילי לכל מי שלא התייצב. זה מה שצריך להיות. ואנחנו נראה, אחרי שחבר'ה יבואו לשדה התעופה כדי לצאת, ואנחנו ראינו, רואים גם יש חבר'ה שיוצאים, יש ישיבות ששולחים את החבר'ה לטיולים בחול, ראיתי בבין הזמנים איך כולם פתאום עוזבים את לימוד התורה בשביל לעשות את החופשה שלהם. זה בסדר. אני אומר לך, כשיגיעו לשדה התעופה ולא יוכלו לצאת מהארץ, כשירצו לקבל מגרש ברשות מקרקעי ישראל, או זכות לדירה ברשות מקרקעי ישראל, לא יוכלו להתמודד. כשירצו לקבל קצבה, לא יקבלו קצבה. לדעתי זה לא ישנה כלום. ואם ירצו, אז אני אומר, יכול להיות שהמציאות יוכיח. את הדרך שלך ניסו ב-20 השנים האחרונות. תנסה את הדרך שלי 3 שנים, ואז נדבר על זה. אבל לא היה קשב מצד הציבור כמו שיש היום, שאני חושב שאם היום... יש צורך. פלטפורמה באישור הרבני באמת התייצבו על הפעם. לא יהיה אישור. השיח הזה הרי לא יגמר. לצערי לא היה. אני רוצה לגעת איתך בעוד נושא. העמדות העבר שלכם כלפי המערכת המשפטית ידועות. מצד שני אנחנו רואים היום את היועצת המשפטית לממשלה די מכריזה, לפחות לפי מה שטוענת הקואליציה, מכריזה מלחמה על הממשלה הזאת. האם אתם תומכים ברפורמה משפטית, גם אם מידתית, או שאתם חושבים שמה שקורה היום זה התנהלות נכונה של מערכת המשפט? קודם כל, אני פשוט חושב שזה לא על סדר היום. יש לי עמדות מאוד ברורות באשר לרפורמות שצריך לעשות במערכת המשפט ובמערכות נוספות. זה פשוט לא על סדר היום. כשאנחנו היה נמצאים... למשל והתכריז על נתניהו כנבצר. החלטה נורמטיבית בעיניך? יש פה החלטות משפטיות. אני לא שם. אני חושב שנתניהו צריך היה להתפטר בשבעה באוקטובר כבר. זה בכלל לא משנה מה... שאלה עם היועצת המשפטית צריכה לעשות את זה. זה בכלל לא משנה מה עמדתי. אני רק אומר דבר מאוד פשוט. ההשתלחויות משני הצדדים והשיח הבלתי נסבל הזה בעת הזאת. אתה יודע, בחזית הצפון נלחמים חיילים שרוצים רפורמה משפטית ושלא רוצים רפורמה משפטית. ברצועת עזה נלחמים יחד קיבוצניק ועירניק ומושבניק ומזרחי ואשכנזי וחובש כיפה וחילוני. הסיפור הזה כרגע לא מעניין. כרגע מה שמעניין באמת זה המשימות שניצבות בפני עם ישראל כדי להגן על המדינה, כדי לייצב אותה. כל הרפורמות האלה והדברים האלה, אפשר להתווכח עליהם אחר כך. אחרי שמסיימים את העניין הזה, אחרי שמחזירים לפה את 101 החטופות והחטופים. ואני קורא פה באמת, רוצה לנצל את הבמה, לקרוא לכל המערכת הפוליטית, משמאל ומימין. תפסיקו עם השיח הזה, תפסיקו עם ההשתלחויות האלה, בין אם זה בפקידי ציבור ובין אם זה גם בחברים שלכם הפוליטיקאים. מילה לסיום על זריקת פצצות התאורה ל... שערוריה, באותה מידה. זה באותה מידה.
והימין מפנים את זה גם אליכם, אומרים, זו ההסתה שגורמת למעשים האלה. שאף אחד לא יפנה אצבע, כל מי שמפנה אצבע, הוא מפנה שלוש אצבעות אליו. ולכן אני מציע שכל אחד יתחיל לקחת אחריות. אין מקום לפגיעה בסמלי שלטון, זה בכלל לא משנה, נתניהו, אם אני אוהב אותו או לא אוהב אותו, הוא ראש ממשלת ישראל. ואף אחד לא יירה אבוקות על בית ראש הממשלה, בין אם הוא קוראים לו נתניהו, בין אם קראו לו ליברמן, זה בכלל לא משנה. זאת שאלה של איך אנחנו מתייחסים אחד לשני, ומה הם גבולות השיח, ואני חוזר ואומר, כמו שאמרתי קודם, כמו שמהצד הזה תפסיקו להשתלח בצד הזה, גם בצד הזה תפסיקו להשתלח בצד השני. אפשר לנהל דיון, אפשר להתווכח, יש לנו מחלוקות על הרבה מאוד דברים. כרגע מה שחשוב זה לנצח בקרב, לייצב את הספינה הזאת, לעשות כלכלה שאזרחי ישראל יוכלו לחזור לנשום, ולהחזיר את 101 החטופות והחטופים שלנו. חבר הכנסת עודד פורר, יושב ראש סיעת ישראל ביתנו, תודה רבה לך. תודה. ואיתנו מי שצעד כאן, הישר במורד רחוב קפלן, מבית המשפט העליון, שם התקיים הבוקר למסע עד הצהריים, הדיון בבגץ המעונות, עורך דין זלמן בלק, שלום לך, ערב שלום. טוב. אתה מוביל בפעם השנייה את העמדה החרדית בבגץ המעונות. הפעם הראשונה הייתה בקדנציה הקודמת, כשאיווט ליברמן נתן את ההנחיה להפסיק את התקצוב, ושם הצלחתם בבגץ לדחות את זה. אז קודם כל ספר לנו, הגעת הישר מבית המשפט העליון, איך הסתיים הדיון היום? אז הדיון הסתיים בהצעת פשרה של הרכב, שבעצם יינתן סבסוד לחצי שנה. זאת אומרת, עד פברואר יינתן סבסוד גם למלשבים שלא קיבלו דיחוי, ושאחרי פברואר בעצם הם יצטרכו... וזה אחרי שהיועצת המשפטית לא הסכימה אפילו לשלושה חודשי ארכה. נכון, בשלושה חודשים הראשונים, כן. רק בתנאי שמפרסמים כל מיני... כן, היה בהתחלה הצעה, אחר כך גיל לימון כשהגיע לישיבת הממשלה, התנה את זה בתנאים שהם בלתי ישימים. נכון, כרגע זאת הצעת הפשרה שעל השולחן, וסדר. אז אפשר לומר שאתם מגדירים את זה כהצלחה. כן, יש פה הצלחה מסוימת, מצד שני אנחנו שוב, בסוף הבעיה קיימת, ובעוד שלושה חודשים היא תתגלגל שוב לפתחם של הפוליטיקאים. אלא אם כן ייפטר לפני זה העניין של הגיוס, ואז בסוף... וזאת התקווה. בסוף זו השאלה, אם את זה יצליחו לפתור. אני רוצה לשאול אותך, אנחנו שומעים את השיח מול מערכת המשפט, כעורך דין שמופיע בבגץ, בסוף, תראה מה זה, בפעם השנייה, הישועה לציבור החרדי בתקופה מאוד קשה, קשה היום להופיע בבית משפט כחרדי, קשה להסתובב ברחוב כחרדי, והישועה מגיעה דווקא מבגץ. קודם כל, איך הייתה האווירה בדיון? ודבר שני, האם החרדים טועים בכל הגישה שלהם כלפי מערכת המשפט, בלאומתיות הזאת? אז כך, מצד אחד אין ספק ששופטי בית המשפט לעולם לא הצליחו להבין באמת את התחושה האישית החרדית ביחס לכל הנושא בכלל, וביחס לנושא הגיוס בפרט. זה באמת שני עולמות שונים, ואני יכול להגיד לך שישבתי עם פוליטיקאים, יש באמת חוסר אמון, בפרט הפוליטיקאים החרדים, חוסר אמון בבית המשפט העליון, ברמה שכאילו אין לנו מה לחפש שם מבחינתם מצד אחד. מצד שני, צריך לזכור שנושא המעונות הוא נושא שהוא קצת טריקי, כי בסוף יש פה ילדים, יש פה את האימהות שנפגעות. וזה תעסוקה? וזה תעסוקה, אז יש פה באמת, עכשיו צריך לזכור ש... באמת... ראית אז שופטים בסוף שיוצאים מהמקום האישי שהם באים ממנו, וכולנו יודעים מאיפה הם מגיעים, אתה יודע, בסוף כל אדם כמעט שהוא לא חרדי, בא היום עם תחושות מאוד מאוד קשות, והם מצליחים להתעלות מעל זה, ולראות את האישה החרדית ככה הרגשת, בסוף אתה עומד מול שופטים, ואתה... יש את הרגע של הקליק הזה, שאתה מרגיש את דבריך נשמעים, הרגשת את זה? אנחנו הרגשנו בנקודה הזאת של תקופת המעבר, של דווקא בנקודה הזאת, זאת אומרת, למשל, אנחנו הצגנו את הטיעונים שלנו בעתירה, אז כשישבתי לטענות המשיבים, התמקדתי רק בתקופת המעבר, כי התחושה הייתה שזה באמת הייתה הנקודה שמבחינתם ההודעה הקצרה הזאת לאותם אימהות ולאותם ילדים, זה מה ש... זאת באמת הנקודה שהם כן התחברו אליה. השיח הפוליטי, ושמענו את הטענות המאוד קשות כלפי היועצת המשפטית לממשלה, גם כלפי מערכת המשפט, אתה מרגיש שהוא תרם לך כעורך דין שבא להציג את העמדה החרדית בבגץ, או שזה רק מפריע? איך אומרים לה, יש כאלה שאומרים לפוליטיקאים החרדים, אל תפריעו בימים האלו. האמת היא, אני לא חושב שזה תרם, אני לא חושב שזה מסייע, זה לא הנושא מצד אחד. מצד שני, אני לא יודע אם זה מזיק, בסוף אנחנו כן נכנסים לבית המשפט, וכן יש איזשהו ניקוי של רעשי הרקע, וכן דנים מבחינה משפטית בנקודות שצריך לדון בהם. שוב,
ברור שנושא הגיוס באופן עקרוני זה לא נושא שכיף לדון בו, זה לא נושא שכיף לשוחח עליו. יש פה באמת, יש פה איזושהי בעיה, החרדים גודלים וגודלים, אז נוצר פה קונפליקט מובנה, בגלל שהחרדים מאוד מבינים מצד אחד העמדה שלהם ביחס לגיוס, מצד שני אדם חילוני בדרך כלל לא יבין את הרציונל בכלל של החרדי שמבקש את הדיחוי הזה. ואם נחזור למעונות, כשאלת סיכום, כשאנחנו עם הפנים גם להורים החרדים, אבל בסוף כל ילדי ישראל שנמצאים במעונות, הסבסוד שלהם מעוקב בגלל שבן צור מסרב לחתום, אתה רואה שאנחנו בעצם הולכים לפשרה אחרי היום הזה, אז שתאפשר אני... לכל ההורים מהחודש הבא לקבל את הסבסוד במעונות לתקופה הקרובה? אנחנו שוב, אנחנו עוד לא קיבלנו החלטות ביחס לפשרה, כן או לא, אבל אני מעריך שבסוף כן תהיה פשרה וכן בימים הקרובים ייפטר הפלונטר בנקודה הזאת. צריך להדגיש, זה לא דווקא שבן צור מסרב לחתום על תבחינים, צריך לשים את הדברים על השולחן. גם היועמ"שית מצידה לא מאפשרת לו לחתום על מבחנים זמניים או כל מיני דברים. אני חייב לומר שהוא התנהל בצורה מאוד מקצועית. נכון שלאחרונה הטונים עלו, אבל היה לו שיח מאוד מקצועי גם מול הפרקליטות, גם מול היועצת המשפטית לממשלה. ואולי הוכחה היום מבית המשפט שאפשר לנהל את זה גם אחרת, לדבר בגובה העיניים וגם להשמיע טיעונים שבסוף מתקבלים. אתה יודע מה, לא דיברנו על ההשלכות על המעונות, אולי יש לנו כאן תוכנית בעוד כמה שבועות מיוחדת לתעסוקת חרדים, אולי נזמין אותך גם בנושא הזה, נשמח. אבל עד כאן במגבלות הקונספט, עד כאן תוכניתנו להיום, עד כאן שחור לבן, לערב זה, תודה שצפיתם בנו. אנחנו ניפגש כאן שוב בשבוע הבא, אותו מקום, באותה שעה, ועד אז שיהיה לנו המשך ערב טוב ובשורות טובות.